חיים קניבסקי, מי בספר שלו, אני יודע מאיפה הוא מבין אותי, שצדקה בעד בש ורגיל זה יותר מגימטריה, המילה צדקה. אם אתה כותב אותה בעד בש, זה יותר גימטריה כמו המילה עצמה. המילה צדקה, תכתוב אותה בסדר, נגיד צדיק במקום אתה כותב אי ככה, זה יותר גימטריה. אז הוא אומר, זה הכוונה, שצדקה זה כמו שאתה נותן, ככה אתה מקבל. אז המילה הזאת היא מילה יחידה שאני לא יודע, ככה מביא, שזה עושה גימטריה, אז באה שלה, והיא עצמה עושה גימטריה. אני לא יודע אם יש עושה כזאת מילה. זה צדקה. אז לפי זה, יש לומר, נפקא מינה לליזן, מה נפקא מינה? שוודאי, מתי היא שולט, אם עכשיו תשאל אותי במשך השבוע עצמו, מתי היא שולט סדר הדבש? זה אומר במוסף שבת. למה? זה השרק. כל התשרק בנו, הוא יאן לדבש. מה זה התשרק? זה אומר, סדר הפוך. הדבש, זאת אומרת, במקום על בית, זאת אומרת, תשרק, אבגד, תשרק. כי יש הדבש, במקום על, זאת אומרת, צף. במקום א' ראשונה, זאת אומרת, צף ראשונה, במקום ב' ראשונה, ב' שנייה, שין שנייה. כאן זה שבת. איך זה יהיה? לבר לנו שסדר הדבש שולט, מתי הוא שולט בהתגליה, בתפילה, בסביבור, לא ברמזים של תחנון שני וחמישי, שאומרים הדבש, זה תחנון שזה לא תפילת עמידה. זה כאן גם מצווה. אבל אני אומר לך, תפילה, תפילה בשבת זו תפילה ברוכתה, שם מלכות, מקרד כהנים, קדושה, שרה מישראל. לא רק תחנון שאתה יכול להגיד ביחד. לא, כאן זה תפילה בציור. מתי זה נאמר, זה במוסף שולט מיזגליה ויתקן את השבת. כיוון שצדקה שווה בהדבש לרגיל, הוא אומר שבזמן שמשתווה ההדבש לרגיל, זה זמן קבלת צדקה מהשם לישראל. מתי עכשיו הזמן המעולה ביותר ששאל לקבל צדקה מהשם, להגיד, אפילו שלא מגיע לי, אני רוצה צדקה ממך. נכון? מה זה אני? אני אומר נכון, הוא אומר ככה. מגיע לי? לא. מגיע לי? מה אתה רוצה? כלום לא מגיע לי. מבקש ממך צדקה. נכון? הוא מגיע לי. לא, מגיע לי ממך כלום מאלף פעמים. לא, מגיע, הפוך, אני חייב לך אלף פעם. בא לי לשיר, אומר לי, השיר הבא לי, אבל אני צריך לשיר מיליון שקל. אבל מה שאנחנו עושים לו שעכשיו בנו מנכון? נשרף לו כל אז, הוא בא אליו לתת צדקה, הוא מבקש ממנו לתת צדקה, הוא אומר לו ככה, אני מודה אלף פעם, אני בעל חוב שלך, חייב לך מיליון שקל, מודה. אני לא שם, אתה לא חייב לי, אני חייב לך מיליון שקל, מודה אלף פעם, אמת למיטה. אני מבקש ממך, אין לי מה לאכול. נכון או לא? יכול להגיד זה או לא? יכול להגיד זה. נשרף לי כל הבית. אני מודה מיליון פעם, אני מתבייש ממך, חייב לך מיליון דולר, ואני שואל, אם אני אוכל בזה שאני אשלם את זה, אני חייב לך מיליון דולר, אני מבקש ממך, זה לי פרוסה שלכם. נכון או לא? אתה יכול להגיד לי בעולם, אני חייב לך מיליון דולר, אני עשיתי עבירות, עבירות כרימון, מה אני מעלה בגלל של עבירות, אני מבקש ממך צדקה. מתי אפשר להגיד את זה? במוסף שבת. כיוון שמוסף שבת עד בא שווה לפשוט, זה אומר צדקה, זה כאשר המשתווה הפשוט למלא, זה אומר שאז זה מסן צדקה. כי אז אין הבדל בין רישא לסיפא, אז כל זה חופף. הווה אומר שזמן לקבל להגיד להשם, אני אמנם חוסה הושע שאין כדוגמתי, לא מגיע לי כלום, הפוך, מגיע לי לקבל עונש, בכל זאת אני רוצה צדקה ממך. האם אפשר, כן, אתה יכול להגיד את זה מתי? במוסף שבת. כל מה, כל אם אתה יכול להגיד את זה. כל פעם. למשל, בלבח דוד, גם מי שנותן צדקה יכול להגיד. אבל במוסף שבת זה יותר חזק. כי זה סדר התפילה בעצמה, זה כנסת הגדולה תקנו לך פה. נצא כאן לשבת זה כל רוח קודש, כל מילה פה זה סודות שהרי אין בהם סוף הרי, כל מילה פה זה הרי זה אין סוף, רזים, זה מזים, הרי ידוע פה כל מי יכול להגיד מילים פה, זה חל המילים האלה, זה רוח קודש, זה רואה של כנסת הגדולה, תקנו את זה ברוח קודש אינסופית. זה צדקה. פה זה ברמה של שמיים, זה צדקה הכי גדולה שאפשר לקבל מהשם, בכל נושא שאתה נמצא, אם אתה רק רוצה. הוא עושה תשובה מינימלית, כמובן, מי שלא, שיהיה משוגע, הוא לא מדובר על אנשים שכן רוצה. נכון, אם הוא לא עבירות כרימון, אבל לפחות הוא אומר, אני רוצה, נכון, לא מגיע לי כלום. צודק. מי שיקבל ככה, זה גדול מאוד במוסף. נגיד, אני, מגיע לי לקבל עונש, ובכל זאת, כאשר מתנצלת אור של צדקה, חשמלות מסלקים. השיר כן מסלק, למה? הוא אומר, נכון שאתה חייב לי, נכון שבדינים אמונות אני צריכה לך ביצה. אבל מדין צדקה אני כן אתן לך, זה לא קשור, זה כביש אחר. זה כביש אחר, נכון? זה כביש אחר. כביש של ממון, נכון, אתה חייב. יש כביש עוד דרך עוקפת, יש מאוד צדקה.
ולכל צדקה, משפט. נכון משפט, אבל יש גם דרך עוקפת המשפט, שהיא צדקה. קח את הדרך העוקפת כל פעם. צדקה, אתה לא הולך עם הדרך הרגילה. אתה לא נפגש עם הדין, אתה הולך צדקה. עדיף לך תמיד ללכת עם הצדקה. וכמה זה קשה לעשות. אם אתה בא, יש לך ניסיון, אם אתה עושה 100 שקל, כמו, זה לא, לא מבין, אבל אם יש לך ניסיון, נעשה את זה משהו לא, זה לא בדיוק 100 שקל, זה הבעיה פה. אם יש לך ניסיון, למשל, שואל לך מישהו אחת צהריים, אתה רעב, אתה נצל את המנה שלך, זה קצת צריך לצור פה, זה לא ככה, נכון? לא בדיוק 100 שקל.